עדיין בעניין השואה, הנה הפוסט שמפרסם אחר הצהריים ראש הממשלה בנימין נתניהו בעמוד הפייסבוק שלו. שמעתי בכאב את צערה של מרים אינדיג, ניצולת שואה כבת 90, על כך שהתוכנית ארץ נהדרת פגעה בניצולי השואה ובחנה סנש, איתה ישבה בכלא לפני שהוצאה להורג. כנראה שאין גבול לציניות ואין גבול לאובדן הערכים. אני שמעתי אתמול בטלוויזיה, עושים צחוק מניצולי שואה, עושים צחוק מחנה סנש, שאני חייתי בתואבי צורה עם חנה סנש. בתואבי צורה, אני יודעת כמה אנחנו סבלנו שם. והיום פה עושים צחוק מזה, כאילו זה לא קרה. אז יש עוד מי שעוד חיה. ויודע שאומנם אני עברתי את ה-90, אבל אני עוד חיה, ואני יכול לשמוע דבר כזה. אני חייתי תחת לאדמה חודשים. אז בדיעבד, יונתן, ההשוואה לאנה פרנק לא הייתה במקום. לא, ואני תיקנתי את זה. עכשיו זה הולך ככה. ביום שבו יסופר סיפור המאבק, את תהיי באותה שורה עם ז'אן דארק, חנה סנש ודונלד דאק. אז הפרשה הזאת מאחורינו, אנחנו מסכימים ביום המיוחד הזה שאין מקום להשוואה בין המצב של הפלסטינים לשואה. הנה, יפה, סוף סוף אמרת את זה, זה לא שואה, נגמר הדיון, כולם ביחד. זה לא שואה, זה לא, זה לא, זה לא שואה, זה לא, זה לא, כן, זה לא שואה. מר ליברמן. דביר אינדיג, נכדה של ניצולת השואה, מרים אינדיג. שלום, דביר. שלום, ערב טוב. קודם כל, דביר, מה שלום סבתא מרים? שלומה טוב. היא קצת מתרגשת מהחשיפה שהייתה לה היום, אבל היא בסדר גמור. מה היא אומרת על העניין הזה, העניין שעשתה שיחת הטלפון שלה לשר התקשורת והשיתוף בעמוד הפייסבוק של ראש הממשלה? היא פחות מבינה בפייסבוק. מה שהיא כן מבינה זה שהיא רואה הרבה טלוויזיה. למרות שהיא עובדת כל יום, אבל אחרי הצהריים ובערבים, מה שהיא עושה זה בעצם לראות טלוויזיה, כמו נשים, הרבה נשים בגילה. ושהיא ראתה מה שעשו שם בארץ נהדרת, עם זה לא שואה, זה לא שואה, זה לא שואה, והכפיים והחגיגות והשמחות ממשהו, מנושא שהוא כל כך רגיש, היא לא בדיוק הבינה את הדחקה. והיא חזרה, הגיעה לעבודה הבוקר כל כך נרעשת ונרגשת, שהיא ביקשה מהעובד של הגולן שיעזור להתקשר ולהתלונן לפני מישהו, הוא צילם אותה. כן. והתוצאה, מה שאתם רואים. והכל בעצם יוזמה של סבתא מרים שרצתה, אתה אומר, לבטא את הכאב הזה. לחלוטין. כן. כאב אותנטי שבא מזה שהיא התרגשה בערב שהיא ראתה את זה, היא לא האמינה למה שהיא מבינה. אני מניח שחלק מהניואנסים היא לא הבינה, אבל אני הלכתי וראיתי תוכנית בעצמי, זה היה חסר טעם גם למי שיכול להבין. באמת חסר טעם. והיה איזשהו ניסיון להסביר לסבתא, תראי, זה סתירה, לצערנו הרב אנחנו רואים סתירה גם על שואה, או שלא ניסיתם אפילו? תראה, אני יכול להעיד על עצמי, אני עוקב אחרי ארץ נהדרת ממש מההתחלה. אני מאוד מאוד אוהב ארץ נהדרת, ואין לי בעיה עם דחקות על ראש הממשלה. ואפילו שהם לא במיליה הפוליטי שלי, להפך מזה, והם תמיד צוחקים, נראה לפחות רק על כיוון אחד מסוים במפה. מה שהם עשו בתוכנית האחרונה היה מתחת לכל ביקורת. אני לא הבנתי כל כך מה היא נרגשת, אבל אחר כך שהסתכלתי בעצמי ב-VOD וראיתי את התוכנית, אמרתי, וואי, הם פשוט איבדו את הצפון. איבדו את הצפון לגמרי. ואתה חושב שזה בא רק מעובדת היותה של סבתא ניצולת שואה, או שזה באמת הנגיעה האישית שיש לה לסיפור הזה של חנה סנש, כמי שבאמת הכירה אותה? אני מניח שכן, שזה, היא שמעה, היא לא בדיוק הבינה את הדחקה של מי שחיכה את יונתן גפן, שצחק על חנה סנש ואנה פרנק, היא לא בדיוק הבינה על מה בדיוק מדובר, אבל היא הבינה שיש פה דחקה, ושהיא הבינה שהנושא הוא שואה, והעסקו שחנה סנש בכלל כנראה פוצץ אותה. אבל גם אנשים שמבינים עניין, שמבינים טלוויזיה, מבינים סאטירה, לא הגיוני מה שהיה בתוכנית הזאת. זה נראה שם כאילו שהאורחים של ארץ נהדרת פשוט
ניסו ללכת איזשהו כיוון והם איבדו את הצפון. חבר'ה, כאילו, אני מבין, ההשוואות מהמסתיינים לשואה, וואלה, מצינו, אני לא חושב שזה קשור בכלל. כן. אבל החגיגות האלה והסתירה המוגזמת שהלכה לכיוון הזה של השואה, היא פשוט הזויה. אני לא מבין, כאילו הם באיזשהו מרדף הזו אחרי הרייטינג, הם מנסים לשחוט כל פרה קדושה שהם רואים, וגם אם זה אומר לדרוס ניצולי שואה, וזה פשוט מה שהיה באותו חיד הזאת, לדרוס ניצולי שואה. דביר, שמעת מסבתא לאורך השנים התייחסות לשיח הציבורי הזה שלנו, שלא פעם צריך לומר נזרקים לתוכו מושגים וביטויים מימי השואה, היא מדברת על זה, כועסת, משתפת? את האמת לא. היא מספרת על שואה. יש ניצולי שואה שלא מדברים. היא יחסית כן מדברת ששואלים אותה. היא לא שמה לב לניואנסים ולשיח המטורף בישראל ש... הסגן הרמטכ"ל השווה אותנו לנאצים, והרבה אנשים מהשמאל משווים את מדינת ישראל לנאצים. חלק כנראה, את זה כנראה פספסה, או שאני לפחות לא שמעתי. אבל מה שקרה בפריים טיים, בארץ נהדרת, שזה כאילו מדורת השבט הטלוויזיונית של מדינת ישראל, ששם שחטו את הפרה הקדושה שנקראת שואה מכל הכיוונים, זה כנראה מה שעורר אצלה את האמוציות, והיא הייתה כל כך נרגשת שהיא החליטה שהיא חייבת לעשות עם זה משהו. דביר אינדיג, נכדה של מרים אינדיג, בריאות ואריכות ימים לסבתא, ותודה רבה על השיחה הזאת, דביר. תודה רבה. תודה, ובואו ננסה לא להשתמש בשואה יותר, בשום קטע של דחקה או סטירה. נשאיר את זה למקומות אחרים. תודה, דביר.